עוד חשיבה היום אחרי שעשית את הסרטון, מה הזכות של הצדיק והחכם. אני הלכתי לנום וסתם הסתכלתי לצד, לצד הבובות, וחשבתי על זה שלפעמים באמת טוב לא לדעת מאשר לדעת. שתי אלה, נגיד שהם יצורים עם שכל והם מסתכלים ישר אלינו כמו האינדיאנית והתיכוניסטית, איך שלא נקרא לזה, גם הם אנושיים, מסתכלים ישר. אבל לעומת זאת ירון מן, שזה סוג של רובוט, הוא מסתכל על פי איך שזה נראה, מסתכל למעלה למי שבאמת הם רואים פה את הכוח, את היכולת לשנות אותם ולהגיד להם מה לעשות, לעומת אלה שהם עם שכל, שהם חיים את החיים עם מה שיש ולא מישהו כבר שולט עליהם ואומר להם מה לעשות ומנהל להם את החיים. שמח לשתף, ממני יוסי אל. ואני לא עכשיו ארחיב מי באמת, על מי מדובר ואיך החיים שלו מתנהלים ואכן קיימים. יכול להיות שגם הרובוטריקים האלה הם במידה מסוימת יש להם עצמאות ויכולת החלטה מה לעשות ואיך להיות כאן בחיים. אבל באופן הראשיתי הם מספיק קרובים להתנהלות חייהם על ידי איזה מישהו שאומר להם מה לעשות. שמח לשתף, ממני יוסי יאל.